מה אם היה סרטון שכולם נכנסים אליו פעם ביום ומוסיפים לו מלא צפיות כל יום, כולם, והסרטון הזה היה הופך לסרטון עם הכי הרבה צפיות? יש סרטון כזה, הוא נקרא הסרטון עם הכי הרבה צפיות. זה קורה, תצטרפו. הצטרפו למהפכה, תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו, כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו. יאה!